היי לכולן, ואיזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. האמת שאני אחרי שיעור של 4 שעות בזום. וואו, אני מותשת ברמות. אני לא יודעת איך אני הולכת לשרוד את הסמסטר הזה. זה בלתי נסבל. אני לא מסוגלת לשבת במחשב כל כך הרבה זמן. אני לא מרוכזת. חצי ממה שהמרצה הסביר, תהיו בטוחים שכאילו נכנס לי מהאוזן הזאת ויצא מהאוזן השנייה. אני פשוט לא מסוגלת. וואו, זה כל כך קשה, באמת ליבי, עם כל הסטודנטיות שלי פה, שגם לומדות, ובעיקר אלה שבשנה א', שגם אין להם כאילו, לא הספיקו להכיר חברות וזה, אז בכלל גם אין עם מי לשתף את התחושות האלה, שזה עוד יותר מבאס, אז כאילו, מה זה חבל לי עליכן, ואני מקווה שאתן שורדות ושאתן חזקות, ושזה בקרוב יעבור, ואני לא יודעת, נמשיך ללמוד בקפסולות או משהו כזה. עכשיו האמת שיש לי חלון של שעתיים, ואני צריכה ללכת לקחת חבילה מאסוס. אם אתן זוכרות, סיפרתי לכן שהזמנתי לטל איזה כמה חולצות, אז זה הגיע אתמול. אם זה היה שלי, כבר אתמול הייתי לוקחת, בגלל שזה החולצות שלו. אמרתי, אני אלך היום. ויש ליד זה סופר, אז נראה לי שאני אקפוץ לקנות לי איזה כמה מעדנים וכל מיני דברים כאלה, כי הבנתי שזה ממש חסר לי ככה בין השיעורים, שאני רוצה לנשנש משהו כשיש הפסקה של איזה רבע שעה, אז מעדן זה בדיוק מה שאני צריכה. אז אני אלך לקנות גם, ואני אחזור אליכן עוד מעט. טוב, אז לקחתי את החבילה מאסוס. אין יותר מבאס מלקחת חבילה ושהדבר היחיד שיש לך פה זה חגורה, כל שאר הדברים הם של טל. וואי, השרשרת הזאת מציקה אולי, אני פשוט לא מצליחה לעזוז אותה. אני ככה יותר טוב, שתדעו שזאת שרשרת שיש לה ערך סנטימנטלי, וכשהורים שלי התחתנו, כאילו אבא שלי קנה לה אותה, ואז זה כזה יפה שכל פעם שאני נכנסת לאוטו אני רואה את זה. הייתי בסופר, קניתי כמה דברים, אני לא אראה לכם יותר מדי, אבל קניתי את הגרנולה הזאת. אני בדרך כלל הולכת לסופר שהוא הכי קרוב לבית ביוחננוף, ופה כשהלכתי לקחת את החבילה עכשיו מאסוס יש פה שופרסל, ואז נזכרתי שפעם הייתי ממש אוהבת את הגרנולה הזו של שופרסל, ואמרתי אני אקח לי שתי חבילות. לקחתי גם יוגורטים כזה, שמינייה של היוגורטים הפשוטים, ואז אני מערבבת את זה עם הגרנולה, לפעמים אני מוסיפה גם קצת דבש וזה ממש טעים, ואמרתי שזה בדיוק מה שאני צריכה לבקרים לפני שאני עוד כזה אוכלת משהו יותר כבד. לפני השיעורים קשה לי לא לאכול כלום, אז זה בא לי בול. לא קניתי הרבה נשנושים לערב. יש פה קינדר בואנו, תופיפי, גבינה צהובה וקולה. זהו. אין, איזה יקר זה מצרכים. כאילו מה קניתי פה? יצא לי 130 שקל. באמת, לא קניתי כלום. אני כאילו אומרת לעצמי, וואו, איזה קשה זה. משק בית, כאילו להחזיק בית ודירה, וכשהכל הכל הכל על חשבונכם, זה באמת, אני מצדיעה לאנשים שמצליחים לעשות את זה. כאילו, אני מאמינה שגם אני הייתי מצליחה לעשות את זה, אבל אין ספק שעזרה מההורים זה כאילו מאוד עוזר. וזהו, יאללה, אני חוזרת הביתה, יש לי תכף שיעור ואני רוצה להספיק לראות לכם מה הזמנתי לטל, אז אני תכף אחזור אליכם. טוב, אז חזרתי הביתה, אני אחרי מקלחת, אני עכשיו אראה לכם מה הגיע, איזה כיף, כאילו בגדים של בית. אני אתחיל באמת מהפריט שלי, מהחגורה, שאני אעלה לכם פה קטע שמדדתי אותה בסטורי. באמת חגורה שחורה קלאסית עם אבזם זהב, בולט, היא עלתה משהו כמו 40 שקלים, סופר שווה בעיניי, לדעתי אין יותר מדי מה להרחיב, אני לקחתי במידה אקסטרה סמול. ונעבור לבגדים של טל. האמת שבעיקרון פשוט הזמנתי לו כמה חולצות בייסיק. הראשונה שבעיניי היא הולכת לשבת עליו ממש יפה לפי הגזרה שאני רואה, זה של נייק, של ג'ורדן, צבע שחור קלאסי, ויש פה עוד חולצה בצבע חקי כזה, שאני פתאום אומרת לעצמי למה לקחתי לו את זה, הוא בכלל לא לובש צבעים כאלה, הוא לובש רק שחור לבן אפור בז' וכחול כהה, ואני ממש לא בטוחה שהוא אוהב את הצבע הזה. בכל אופן זו חולצה של אסוס, היא עלתה משהו כמו 30 שקלים, אז מקסימום אם הוא לא יאהב אני אהפוך את זה לחולצה לבית בשבילי. והזמנתי פה חבילה כזו של חולצות בייסיק של דיזל, שטל מאוד אוהב את דיזל. החבילה הזאת הייתה די זולה, אז אני מקווה שהאיכות עוד גם כאילו טובה, כי זה משמעותית זול יותר מהחולצות הרגילות. המחיר של החבילה הזאת של 3 חולצות היא 180. אני אפתח רגע חולצה אחת מפה ואני אראה לכן. אז זו החולצה, ממש קלאסית עם סמל קטן. האמת שזה וי ואני פחות אוהבת וי בדרך כלל, אבל לא היה משהו אחר, וזה מגיע גם בלבן וגם באפור. האמת שהיא נראית לי טיפה קטנה, טל בדרך כלל אקסטרה לארג' בחולצות של דיזל, והיא נראית לי קצת צרה.
מקווה שהיא תהיה לו טובה, האמת שאני לא סגורה על זה. כן, וזהו, זה כל מה שהזמנתי. האמת שזה יצא ממש זול, אבל אני קצת מתבאסת על המידה עכשיו של החולצה של דיזל. אני ממש מקווה שהיא תהיה לו טובה. זה נראה טיפה קטן האמת, לפי העין, אבל שוב נחכה שהוא יבוא הביתה וימדוד. ואני רק אשתף אתכן שיש לי עוד חבילה מאסוס בדרך וכבר לא נעים לי. זהו, אני רשמית מכורה. הזמנתי שני סריגים מושלמים, מושלמים, מושלמים לחורף, שהראיתי האמת באינסטגרם, מי שפספסה אז תעקבו גם שם. כן, וזהו, מה עכשיו? רציתי האמת להראות לכם איזה חבילה שהגיעה לי, אני כבר אראה לכם, דקה. אז האמת שממש אתמול הגיע אליי מוצר חדש שאני מתה לנסות, וזה הסרום המשקם של אולפלקס, מספר 7, נראה ככה. את האמת שאין לי ממש שגרת טיפוח לשיער, כאילו אני כן מקפידה לעשות מסכה פעם בשבוע בערך, את המסכה של ארגניקר שנראה לי כבר הראיתי לכן, אבל אין לי ממש שגרה כאילו של סרומים ודברים כאלה, אז זה נראה לי נחמד כזה לנסות משהו חדש. אני האמת גם ממש רוצה להסתפר ולקצר את השיער, אבל זה לא מעניין עכשיו. הסרום הזה, מה שהוא אמור לעשות זה בעצם לחזק ולהגן על מבנה השערה, לתת ברק ורקות לשיער, ואני הולכת לנסות להשתמש בו עכשיו בפעם הראשונה. כתוב שצריך להפוך אותו ככה ובעצם להקיש, והנה באמת זה יוצא ברגע שמקישים פה על התחתית. אני לא אשים ממש הרבה חומר, מקסימום אני אוסיף, ואני אעשה ככה ואני אתחיל מהקצוות. בעיקרון שמים את זה על שיער לך או על שיער יבש, השיער שלי די לך כרגע. כן, המתייבש אצלי ממש מהר כי הוא סופר דק וכזה שיער מאפן. אני יודעת שהרבה פעמים זה נראה מהצד כאילו, וואי, יש לך שיער חלק וזה כל כך כיף ולא בעייתי, אבל הוא ממש כאילו בלי צורה בעיניי ומשעמם כזה, אבל בסדר, הדשא של השכן תמיד ירוק יותר. אני אוסיף עוד ממש טיפ-טיפה, אולי לעלות למעלה כזה, אבל בעיקרון כתוב שלא צריך הרבה חומר. בעיקרון את המוצרים של אולפלקס אפשר להשיג דרך מעצבי שיער וכאלה, כרגע הבנתי שזה טלפונית בגלל המצב, ואני אשאיר לכם לינק למטה. אם מישהי מכירה את המוצר או בכללי מוצרים של אולפלקס, אני אשמח לשמוע, ואני שמחה באמת להוסיף את זה כזה לשגרת הטיפוח שלי לשיער. אני באמת אשתדל להשתמש בו לפחות ככה פעם ביום, ואני אראה באמת איך הוא משפיע. זהו, האמת שאפילו לא הספקתי לאכול בחלון הזה כי הלכתי להביא את החבילה, ועד שהתקלחתי וצילמתי, וואי, אני עשיתי טלפון לשקט, רגע, סליחה. אז לא הספקתי כלום, כאילו אני מרגישה שאני מספיק שעות עכשיו ביממה, כי תכננתי עוד בחלון הזה לשבת ולצלם סרטון, אבל באחד וחצי אמרו שיש לנו היכרות עם כל הסגל, כאילו מה זה היכרות? יש מרצים מהשנה הקודמת ומרצים חדשים כנראה השנה. את רובם אנחנו מכירים, לא בדיוק היכרות, יותר ממגש פתיחת שנה, לא קראתי לזה נכון. אז במקום להתחיל בשתיים ורבע, אנחנו מתחילים באחד וחצי, שזה ממש עוד רבע שעה. אז אני צריכה רגע לארגן פה את הדברים ופשוט לשבת, ומיד אחרי זה יש לי שיעור עד 5 אם אני לא טועה, ורק אז אני אוכל. אני כבר לא אספיק לצלם את הסרטון היום, אני מקווה שאני אמצא לזה זמן מחר. האמת בסך הכל המרצים מאוד מתחשבים, כאילו עד עכשיו תמיד כמעט תמיד משחררים אותנו טיפה לפני הזמן, מאוד מבינים שזה קשה ללמוד דרך הזום, יאמר לי זכותם ככה, שבאמת החוג לתקשורת אצלנו הם לדעתי בכל אופן מתחשבים כזה בסטודנטים. וזהו, אז אני חושבת שאני אלך רגע לארגן את הדברים ואני אחזור אליכם יותר מאוחר. היפות שלי, אז האמת שיש לי עכשיו הפסקה, הביאו לנו הפסקה יותר ארוכה ממה שהיה אמור להיות, אז זה ממש שימח אותי. שמתי לב שמאז שהתחלתי ללמוד בימים האחרונים אמנם, אבל עדיין אני יודעת שאם אני לא אקח את עצמי בידיים זה ימשיך ככה, אני אוכלת ממש ממש לא בריא. כאילו אני כל היום אוכלת רק טוסטים, יוגורטים, חטיפים, פשוט כדי להסביע את עצמי, ולא אוכלת דברים שהם קצת יותר מזינים. אז ניצלתי עכשיו את השעה וחצי שנתנו לנו ועשיתי לי פה שניצל, תפוח אדמה בתנור וקצת ברוקולי. אני לא מבטרת על הקולה, אבל שמתי חצי כוס, תראו, זה לא שותיתי, שמתי חצי כוס וזה ראוי לשבח, אז אני אשב עכשיו לאכול. כן, פה אפשר לראות את הפינה של המחשב שלי, פה אני יושבת ולומדת בזום, יש פה מים לידי, כן. וזהו, לפני שאני אתיישב לאכול רק רציתי לעדכן אתכן שההזמנה מאסוס לטל הייתה כישלון גמור. כן, מבאס ממש, אבל גם החולצה של נייק שחשבתי, כי באמת הייתי בטוחה שהיא תשב עליו טוב לפי מה
שראיתי כשהגיע, היא לא, היא קטנה עליו. החולצות של דיזל, כבר כשראיתי את החולצות חשבתי שזה טיפה קטן, זה באמת קטן. והחולצה היחידה שהייתה לא טובה זה בצבע אקי הזה שהראיתי לכן, ואמרתי שאני לא יודעת למה הזמנתי את זה, כי הוא בכלל לא אוהב את הצבעים האלה, והוא באמת לא אוהב את הצבע. אז כל ההזמנה לא רלוונטית אליו, מסכן. אני כבר חשבתי שסוף סוף יהיה לו מה ללבוש, אבל לא. חולצה אקי ואת החולצה של נייק הצעתי לגיסי, לגדי, אתן אולי מכירות אותו, היה פה כמה פעמים. ישר חשבתי שזה די הסינון שלו, הדיזל, ישר אמרתי לו, אתה לא תאהב, אבל אני אציע. ונראה לי לפני שאני אחזיר את זה לאסוס, אני אנסה אולי למכור את זה, כי המחיר היה באמת מחיר מציאה, זה יצא לי כמו משהו מ-20-30 שקלים. וזהו, כן, אני אשב לי פה עכשיו לאכול, ואני אחזור אליכן יותר מאוחר. טוב, האמת שכבר יום ראשון, ואפשר לראות שאני מאופרת ומאורגנת לצאת, אבל רגע לפני זה בא לי להראות לכן ממה התאפרתי. זה מוצרים שקיבלתי מגילתי, מוצרים שבחרתי. כבר אני אראה לכם, אני נוסעת היום לאחותי, ואמרתי שאני אמשיך את הבלוג שהתחלתי בשבוע שעבר עכשיו, למרות שאני שונאת את זה, כבר אמרתי לכם, אני כבר לא זוכרת על מה דיברתי, מה אמרתי, וכאילו אני מקווה שאני לא אחזור על עצמי. אז האמת שהחבילה שקיבלתי מגילתי, זה לכבוד חודש נובמבר, חודש המבצעים. בעצם הקדימו את המבצעים, אני לא יודעת אם זה יעלה לפני או אחרי, אבל בין ה-25 ל-27 לאוקטובר יש 35% הנחה על לוריאל ועל גרניאר ועל מייבלין, 30% הנחה, שזה סופר שווה, והם נתנו לי לבחור 4 מוצרים שאני רוצה מהחברות האלה, ומוצר חמישי הם בחרו בשבילי, האמת שהם קלו בול. אני כבר אראה לכם, אני התאפרתי מהמוצרים האלה דקה. זה 5 המוצרים, יש לנו פה פלטה שזה מה שהם בחרו, והיא בצבעים ניודים מושלמים, בול הסתיו לחורף, מושלם, באמת אין לי מילים, אז אני שמחה שזה מה שהם בחרו. יש פה את האודם הזה שהגוון שלו הוא דרייבר 55, זה האודם שעליי עכשיו וזה ניוד מושלם. עיפרון לגבות, שהעיפרון שלי של קטריס עומד להיגמר, וניסיתי את הצבע, לשמחתי קלעתי. אייליינר עמיד של לוריאל וקונסילר של מייבלין ששלי עומד להיגמר ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. הבאתי פה הוכחה שלא תחשבו שאני עובדת עליכן, אז ניצלתי את ההזדמנות וביקשתי שיביאו לי אחד חדש. אז אני כבר אעשה לכן סוואצ'ים של הפלטה, היא נראית ככה. אני השתמשתי עליי בגוון קריאטור ובגוון אקספלורר, והגוונים נראים ככה, באמת גוונים שאני מאוד אוהבת. אני אעשה לכם כמה סוואצ'ים, אני מקווה שככה זה סבבה לכן. אז זה הגוון הראשון, גוון השני, קצת קשה לי עם הזרת, אבל אפשר, כן, אפשר לראות את העיקרון, כאילו תראו איזה פיגמנטים. ותקשיבו, נראה לי שאני כן אפצל את הוולוג הזה בכל זאת, ואני אתחיל לצלח אותי וולוג חדש, כי אני לא רוצה שזה יצא חופר מדי, אני כבר התחלתי את הוולוג הזה בשבוע שעבר, ואני אסיים אותו פה. אני ממש מקווה שכן נהניתן, לפטפט איתי, אני כבר לא זוכרת על מה דיברתי אפילו, אבל אני מקווה שנהניתן. אם נהניתן, זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, כמובן תשאירו לייק, תשאירו תגובה. אני אוהבת אתכן מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.